זהו. 11. הקיריים שאני מבשלת עליהם כל השנה חמץ, אז אני צריכה להגיד אותם שמספיק שאני אשים עליהם נייר כסף. אוקיי, אפשר להתחיל? הסרט שלי מספר על רחל ותחייה, אמא ובת, שהן קמות מהשבעה על הבן, על האח דוד, 3 ימים לפני ליל הסדר. הסיפור על הקשר ביניהם, קשר שהולך ומתנתק ככל שליל הסדר מתקרב. אם יורשה לי, איך הוא נפטר? בצבא. בצבא. אז למה לא קברת אותו בחלקה צבאית בהר הרצל? כי אני רוצה שהוא יהיה ליד אבא שלו. אני רוצה שתכתוב גם פסוק, הצור תמים פועלו. כי כל דרכיו משפט. אני רוצה שתעיף את הפסוק הזה. רחל, הדרך שלה להתמודד עם הטרגדיות שקרו לה, היא להגיד לעצמה, האמונה לא מתערערת, אני לא שואלת. נראה לי שהכעס הוא על חוסר כנות ועל אטימות, ועל חוסר היכולת באמת לדבר ולנהל שיחה. הן לא נפגשות פשוט, הן פשוט לא נפגשות אחת עם השנייה. אמא. סיימת למעלה? כן. מי זאת הייתה? סתם, לא חשוב. תבואי מוקדם מחר, נשאר רק המקרר. תחייה בעצם מפחדת שהיא לקראת התייתמות נוספת. זאת אומרת, שהיא הולכת מתנתקת מאימא שלה, שהיא בעצם המשפחה היחידה שנשארה לה. אמרתי לך, אמהות בנות, זה הנושא הכי חזק לסרטי בידיי. בחרתי בנושא של שכול ואמונה, בעיקר בגלל שתמיד שקראתי את עקדת יצחק, לא הבנתי איך אברהם עושה את זה. בעצם עד איפה האמונה מגיעה, אם יש גבולות לאמונה ומתי היא במקום השני. אקשן. לא, זה לא קל לי. באופן טבעי אני לא... זה לא בא לי מהמקום המיידי. להפך. אני יכולה אפילו לקחת את הדור של אמא שלי, שהחתן שלה נהרג שבוע לפני החתונה, והיא לא התאבלו עליו. המשפט היה, שנאמר בהלוויות, היה, אמהות אל תבכינה. אני רק שומעת את זה, אני בוכה. הכוח הזה של להתמודד באיזה מין כוח של, של אמונה פנימית. לנו, הדור שבוכה והדור שמתאבל, זה נראה מוזר, אבל אני מבינה את המקום הזה. הסדר זה קודם כל חג מאוד מאוד משפחתי. זה חג שכל המשפחה יושבת בשולחן אחד, חג עוברים הרבה שעות ביחד. ואצל משפחות שכולות זה דווקא מנחיח את, את מי שלא נמצא. מצד שני זה חג האמונה. הדגש על האמונה מאוד מאוד תופס עניין מרכזי בחג. אז שני הערכים האלה, משפחה ואמונה, זה שני ערכים שבאים להתנגשות אצל רחל הגיבורה. זאת אומרת שרחל מאוד מאמינה ומאוד נאחזת בכל הטקסיות של החג וכדי להחזיק את עצמה ולקיים אותו. שעות 3, טק 5, קובץ 7, 4, 7. אוקיי, אקשן. נראה. גירשו אותי מהבית של עצמי בשביל שילדים יוכלו להחביא את החמד. רחלי, אולי בכל זאת את ואת לך תבואו לבית הסדר. לא, תודה. הייתי, לא תבוא, את תבוא אליו, נכון? היא תבוא. הסרט הוא על קשר בין אימא לבת ועל איזה ויתורים צריך לעשות בשביל שהוא יקרה, בשביל שהקשר הזה יתקיים. אני חושבת שמה שחשוב בסרט הזה,
שדווקא האימא היותר נוקשה עושה צעד לקראת הבת שלה, שהוא לא צעד פשוט, אבל בשביל האימא הזאת לעשות אותו, בשביל רחל לעשות אותו, לוותר על משהו באמונה שלה, בשביל לשמור על היחסים עם הבת, היא מקריבה, היא מקריבה משהו, ובוחרת פה באימהות. המשיך. איך את יכולה להמשיך? קאט.